חבר הכנסת דן אילוז שהצטרף אלינו, הליכוד, שלום לך, ובוקר טוב. תשמע, בוקר מאוד מאוד מורכב, הייתה הרבה התנגדות בציבור הישראלי, לפחות לפי הסקר שפורסם אצלנו כאן בפטריוטים, מתוך הקואליציה, כ-70% התנגדו לעסקה, אבל ברגע באמת שהיא עברה, כולם באופן כללי די אישרו קו, אבל הנה, העסקה הזאת נדחית בעוד יום, וזה מכניס אותנו למערבולת נוספת. איך אתה רואה את הדברים? קודם כל, אני בעצמי התנגדתי ועדיין חושב שזו הייתה טעות לקדם את העסקה הזאת. אני אומר את זה עם כל המורכבות שיש, כי אם יש לי מסר אחד להגיד, זה לא שהתנגדתי, אלא שזה נושא מאוד מורכב. נראה לי שיותר חשוב להבין שזה נושא מורכב, שיש בו הרבה צדדים, מאשר להגיד מה העמדה האישית שלי. אבל אני התנגדתי וממשיך להתנגד, אבל עם כל זאת, הלב שלי הולך היום למשפחות של החטופים, ברור. שאחרי שקיבלו את הבשורה מבחינת עם ישראל, הבשורה, עצם השחרור של החטופים, בשורה לכולם, גם למי שמתנגד לעצם העסקה הזאת. אז אחרי שקיבלנו את הבשורה הזאת, אנחנו מבינים שיש עוד דחייה, ואני חושב שזה ברור שסינואר ברגע זה רוצה להראות מי הבוס. זה מה שהוא רוצה להראות. הוא אומר, אז זהו, הם כבר אישרו את זה, עכשיו אני אראה להם מי הבוס, אני אחכה עוד 24 שעות, רק כדי להראות את השחירים שלי. אז השאלה מה שאנחנו... ממשלת ישראל צריכה לעשות בנקודת המצב הנוכחית, כשהם מהתלים בנו ומשחקים לנו, לא שזה לא היה צפוי, ידענו שזה יקרה. האם לדעתך האירועים כרגע מראים שצריך לא להתייחס לעסקה הזאת ברצינות ופשוט לפעול כדי להמשיך את הלחימה? בשלב זה, כמו שאמרתי, זה נושא שהוא מאוד מאוד מורכב. זה לא נושא שיש בו שחור ולבן. הרבה מאוד פעמים אנחנו רוצים, כאילו, כן, מה שחור, מה לבן. בשלב זה, אחרי שכבר הסכמנו לעסקה, אני חושב שנכון לחוג באחריות ולהגיד שאם זה דחייה של 24 שעות, אז לא על זה אנחנו נשנה את עמדת תנו כמדינה. מה גם שאנחנו, הלב יוצא אל החטופים, אל התינוקות והילדים שנמצאים. נכון, אחרי שכבר התחייבנו אליהם ש-50 לפחות יצאו, אז לא נכון כרגע גם לתת לסינואר לחבל את הדבר הזה, כן? כאילו צריך גם לחשוב על הצד השני. צריך לנהוג באחריות. זה נושא מאוד מאוד רגיש, שגם מי שבעד וגם מי שנגד צריך לראות את הדברים לא בשחור ולבן, אלא בהרבה מאוד אפור, ולהבין שצריך לפעול ברגישות מאוד מאוד גדולה גם כלפי המשפחות. אני לא חושב שנכון לתת לסינואר להגיד, בגלל שעכשיו אני דוחה ב-24 שעות, אז אנחנו נשנה את העמדה של מדינת ישראל. אחרי שמדינת ישראל קיבלה עמדה, אז היא צריכה לשמור על העמדה הזאת בכל המורכבות שלה. יש לכם נתונים שאתם יודעים שהציבור לא יודע שבעקבות זה אנשים שינו את דעתם, ובגלל זה כן בעד העסקה? אז אני חייב להגיד ששוב, אני עדיין חושב שזו הייתה טעות, כן? ואני חייב להגיד פה איזושהי ביקורת בהתנהלות של הממשלה, שהכנסת לא הותקנה. אנחנו ביקשנו, אגב, כינוס של ועדת חוץ וביטחון ב-24 שעות האלו, בין קבלת ההחלטה לבין הזמן שבגץ היה יכול להתערב. אם בגץ יכול להתערב, אנחנו תומכי הרפורמה, כן, שרצינו לחזק את הכנסת כרשות, איך הכנסת לא הותקנה, כן? אז מה אמרו לכם כשהצפתם את זה? לא אנו. עמית הלוי פנה במכתב וביקש כינוס, אני תמכתי בבקשה הזאת, לא קיבלנו שום תגובה, לא קיבלנו עדכון, ולכן אני לא יכול לדעת מה היו השיקולים. יכול להיות, אגב, שאם אני הייתי מקבל את המידע הזה, שגם דעתי הייתה משתנה. יכול להיות, כן? אני שוב אמרתי, יש הרבה אפור, זה לא שחור ולבן. כי ראינו באמת כיצד הציונות הדתית נכנסה להסכם הזה בידיעה שהיא תתנגד ובסוף הצביעה בעד. אבל תקשיב, כרגע אנחנו בנקודת מצב שהעסקה הזאת צפויה לצאת לדרך, כמו שגם אתה אומר. מצד שני, אנחנו שומעים על אותם מחבלים עם דם על הידיים, חלקה עם חצי דם על הידיים, לא תפילה איך להגדיר אנשים שניסו לרצוח בן אדם ולא הצליחו. והם צפויים להשתחרר. דיברנו כאן מקודם עם מרי קינג, סגן ראש עיריית ירושלים, שמספר על כך ש-70 מחבלים הסתובבו ברחובות ירושלים בלי שום הגבלה, בלי שום מעקב. זה משהו שאתם יכולים לחיות איתו בשלום? שוב, אני לא חי עם זה בשלום בכלל. זאת בדיוק אחת הסיבות. יש שלוש סיבות למה אני התנגדתי לעסקה הזאת. אחת מהם זה בדיוק האנשים האלו שמשתחררים. יש גם את העניין של ההפוגה, שאני חושב שהיא מסכנת את החיילים שלנו, שאני חושב שזה בלתי נסבל. ויש גם את תמונת הניצחון שהחמאס מקבל כרגע, גם בזה שהוא עושה שחרור חלקי ולא מלא, וגם את העובדה שזה יעודד עוד חטיפות בעתיד. אגב, לא רק של החמאס, אלא
גם... למה אתם לא מקדמים איזשהו חוק, למשל, לשלול את התושבות של אותם מחבלים? קודם כל, בתוך החוק שיש היום אפשר לגרש כבר מחבלים, צריך ליישם את זה, ואני קורא בהחלט לממשלת ישראל לעשות את זה. אני גם יודע שלצבא יש איזה שיקול דעת לאן לשחרר את המחבלים האלו, ואני מקווה שהיא תעשה את זה בשיקול דעת אמיתי, ולא פשוט לשלוח אותם לרחובת ירושלים. אריה קינג ואני שירתנו במועצת העיר ביחד, והרבה פעמים היינו באותה דעה, ואני מסכים איתו לחלוטין. תושבי ירושלים לא צריכים לסבול את התוצאות של העסקה הזאת, ואם אפשר לשחרר אותם למקום אחר, אז כך כדאי לעשות, בהחלט. אז למה זה לא קורה? למה זה לא קורה? זו שאלה... תגיד לי אתה, מתי אתה שם בכנסת? אני שוב אומר, אנחנו לא קיבלנו איזשהו עדכון של ועדת חוץ וביטחון, אז אני לא יודע להגיד לך האם זו הייתה דרישה מחייבת של החמאס, ושלא היה דרך אחרת לעשות את זה, או שפשוט כאילו צריך לדאוג שזה יעשה. אני, באמת, אני מגיע אליכם עם תסכול שהכנסת לא הייתה חלק מהתהליך הזה. חשוב מאוד מה שאמרת, שעבר החוק לגירוש מחבלים בעלי אזרחות ישראלית, וזה משהו שהוא קיים כרגע, נכון להיום בחוק, וזה פשוט להשתמש בו, ולכן צריך לבוא ולדרוש באמת גם מהכנסת וגם הממשלה ליישם את זה, שזה באמת יקרה בפועל. אם אני זוכר, הסמכות בידי שר הפנים, והוא באמת צריך ליזום את המהלך הזה. אז אני צריך לפרגן לשר הפנים שהוא התחיל את המהלכים האלו. זה מהלכים שלוקחים זמן, אבל מאז 7 בספטמבר הוא באמת שינה דיסקט. לאוקטובר. הוא באמת שינה דיסקט, והוא התחיל את המהלכים האלו. אנחנו עוד צריכים לראות את זה מתממש, אבל משה ארבל, שר הפנים, בהחלט התחיל את המהלכים האלו. אני חושב שבאמת, כן, אתם צודקים, ראוי שגם בנושאים האלו, בנושא של אלה שמשתחררים כאלו, שאנחנו צריכים לבחון את הדבר הזה. ואני קורא לשר הפנים לעשות את זה. מילה שלך על הזירה הצפונית. אנחנו רואים שבועות ארוכים של הבלגה. יש כתב"מים, יש ירי נונטטים. הלילה הייתה פעילות קצת יותר משמעותית, וגם חוסלו חלק מהלוחמים שם, מהמחבלים של חיזבאללה, ובכל זאת, תושבי הצפון מפונים משם. כרגע אין שום צפי לחזרה שלהם ליישובים, לבתים שלהם. לאן אנחנו הולכים מכאן? קודם כל, המצב בסוף המלחמה בצפון לא יכול להיות כמו שהוא היום. יש הסכמה לזה מקיר לקיר, גם דיברתי עם ראש הממשלה על זה, והוא גם מסכים עם הדבר הזה. מה זה אומר, איך נגיע לשם, זה דברים שאנחנו מעדיפים לא לדבר עליהם בתקשורת בשלב זה, אבל אני כן אגיד שברגע זה אנחנו מעדיפים עדיין את פיצול הזירות. אנחנו מעדיפים להתמקד בעזה, כי אנחנו מבינים שאם נפתחת זירה צפונית, מה שזה אומר שהזירה הדרומית תהיה מאוד קשה לניהול בזמן שהצפון בוער, כי החיזבאללה הרבה יותר חזק מאשר החמאס. ולכן אנחנו מעדיפים לטפל קודם כל במי שעשה את הטבח הזה בשביל לאוקטובר, לחסל אותו, לחסל את החמאס, ואז לאחר מכן גם כן לטפל בזירה הצפונית. בסוף המלחמה, אם התושבים לא מרגישים בטוחים לחזור הביתה, אז זה יהיה כישלון של הממשלה. מילה שלך על ההתנהלות מול ארצות הברית בסיפור הזה. מצד אחד הביאו לכאן נוסעות מטוסים ונתנו הרבה חיזוק גם כלכלי, גם ביטחוני. מצד שני, בסוף הם מתערבים, הם מאוד מאוד מעורבים בכל ההחלטות המאוד קריטיות שיש כאן, ויכול להיות שזה פוגע באינטרסים הישראלים. אני חושב שבתמונה הגדולה קשה מאוד לטעון שהיחס החם שיש לנו עם ארצות הברית הוא פוגע באינטרסים שלנו. אנחנו מקבלים מהם הרבה מאוד תמיכה. עניין הכנסת הדלק, ההפוגה המוניטרית, זה כן פוגע באינטרסים שלנו. זה דברים שאני התנגדתי להם גם כן, אבל בתמונה הגדולה, האינטרס הישראלי הוא שהידידות שלנו עם ארצות הברית תהיה מאוד חזקה, לא רק בגלל המסר הבינלאומי שזה נותן כישראל, כחזית הקדמית של העולם החופשי, אלא גם כן בגלל דברים טכניים כמו חימוש, כמו דברים אחרים צבאיים, כן. כמו ההרתעה שאנחנו נותנים גם לאיראן, גם לחיזבאללה, זה דברים שמאוד חשובים למדינת ישראל, ולכן אנחנו צריכים להודות לביידן על התמיכה. ונכון, יש לזה מחיר, אני חושב שהמחיר כרגע הוא מחיר שהוא לא עולה על התועלת שאנחנו מקבלים היחס החם הזה. כן, רות. לא, אני חושבת ש... אני שואלת את עצמי שתי שאלות ביחס למה שאתה אומר. אחד, אנחנו מדברים על פיצול הזירות ועל זה שאנחנו רוצים קודם כל להכריע בדרום ואז לעבור צפונה. אז א', לימדו אותנו במשך הרבה מאוד זמן שישראל מסוגלת להתמודד עם כמה זירות, מה קרה לאמירה הזאת, האם אנחנו יותר מדי זהירים בעבודה שלנו בדרום ומעכבים ומעריכים את המלחמה שלא לצורך, מה שאולי היה אפשר לגמור יותר מהר ולעבור צפונה, אם היינו קצת יותר אגרסיביים. דבר שני, לגבי האמריקאים, אני אחזיר פה את
אני אחזיר אותנו לדברים של אריאל שהיו מאוד חשובים. הייתי חושבת שאולי כדאי להציע לנשיא ביידן ללמוד מהניסיון של הנשיא קלינטון, שבסוף הפלסטינים עשו ממנו חוכא ואטלולא וביזו אותו אחרי שהוא השקיע שם את כל המאמצים שלו וחשב שהוא יגיע לבחירות עם הישגים. הוא הגיע ללא שום הישג, הוא הגיע מובך, הוא גם הותקף על זה אחר כך על ידי הפלסטינים וכמובן על ידי הפרוגרס שהוא חלק מהמפלגה הדמוקרטית. בסופו של דבר אנחנו צריכים לראות מה קורה בעולם. שר החוץ הסעודי נוסע לבייג'ין לא סתם, הסיסי ומלך ירדן נפגשים לא סתם, יש תזוזות בעולם, אנחנו נמצאים בתוך מערכה כזאת. מה עושים עם הדברים האלה? אתה אומר, אנחנו צריכים להודות לארצות הברית, אנחנו אכן מודים ומעריכים, אבל גם אנחנו פה, אנחנו החזית הקדמית של ארצות הברית. אנחנו הבסיס הקדמי שלה. האם זה מוערך? האם לנו מודים? אז קודם כל, לגבי הפיצול זירות, אני רוצה להיות מאוד ברור. צהל יכולה לנהל שתי זירות. האם צהל רוצה לעשות את זה? האם זה מצב אידיאלי? זה לא. זה המצב כרגע. החזית הצפונית היא הרבה יותר משמעותית מאשר החזית הדרומית בעזה. כולם יודעים את זה גם. ולכן אנחנו מעדיפים לפצל את זה. זה לא אומר שאם אנחנו נצטרך להיות בשתי זירות ביחד, שאנחנו לא נוכל לעמוד בזה. נוכל לעמוד בזה, אבל זה יהיה הרבה יותר מורכב, וזה גם אנחנו צריכים לדעת, זה מורכב. זה אומר גם כן בחיי אדם של חיילים שלנו, וכל מיני דברים אחרים שאנחנו לא רוצים להגיע לשם, אנחנו מעדיפים לפצל את הזירות. שוב, זה כן. לא אומר שאנחנו לא יכולים. אוקיי. לגבי ארצות הברית, אני כן. מסכים איתך שאנחנו גם כן צריכים לשים קווים אדומים. מבחינתי, לדוגמה, העניין של הרשות הפלסטינית שלוקחת שליטה בעזה, היא קו אדום בוהק שאנחנו לא יכולים לעבור אותם. אז יש את הקווים האדומים שלנו. אבל דיפלומטיה זה לא ש-100% או 0%. זה צריך כאילו לשחק את הדבר הזה. שוב, את המסר של המורכבות ושל האפור כן. שאני דיברתי עליו בהתחלה, אז גם כאן הוא נכון. לחלוטין. חבר הכנסת אילוז, תודה רבה לך, הליכוד. תודה על הדברים.